תדע מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, אבל יהיה לך באופן כללי, פה נמצאים הדברים היותר חשובים, פה נמצאים הדברים פחות חשובים, פה נמצאים הדברים העוד יותר פחות חשובים. אוקיי? קודם כל צריך רשימה כזאת. בלי רשימה כזאת אין אפשרות להחליט החלטות. עכשיו, הבנת את זה? מה הבנת את זה? בוא נעשה מתודולוגי. מה הבנת בשלב הזה? שהם דברים שעקרוניים לי שיקרו, אני יודע, מבריאות... איפה אתה צריך שזה יהיה? איפה זה צריך להיות הדבר הזה? מה אתה צריך שיהיה לי? איפה זה צריך להיות הרשימה? בראש. בראש, בדיוק. כשאתה יוצא לקרב, יש את המשימה העיקרית, את משימת המשנה, את הבונוס, קודם כל מחויב X. אם תצליחו, גם Y, אם זה, גם זה. יש קודם כל מה מחויב. לא, כאילו, רשימה מה הכי חשוב לי. אוקיי. איך עושים את הרשימה הזאת? איך עוצרים אותה? עוצרים אותה. שלב ראשון, מתחילים ב... לוקחים דף ורושמים מה אני רוצה שיקרה, מה אני חושב שזה טוב לי, שזה באופן כללי. דוגמאות? כן, דוגמה. מה אני רוצה בחיים באופן כללי? להיות בריא, להיות מאושר, להיות עם זוגיות, להיות עם כסף, להיות מצליח, להיות זה, להיות זה, להיות זה. בסדר? זה באופן כללי. עכשיו מתחילים לדרג מה הכי חשוב לי. הכי חשוב לי שירבו אותי. הכי חשוב לי שאני אוהב את עצמי. הכי חשוב לי שאני לא אכעס. הכי חשוב לי שאני לא אשנא את עצמי. לא יודע מה. הכי חשוב לי הצלחה כספית. הכי חשוב לי דימוי עצמי. תעשה עדיפויות כלשהם. אתה לוקח קודם כל מה חשוב באופן כללי. כל מיני דברים. זרוק, מה חשוב לך? בריאות. מה חשוב? מה עוד חשוב? שיהיה לך נעליים נוחות. מה עוד חשוב? שיהיה טמפרטורה נוחה. גם זה חשוב, הכל חשוב. עכשיו אומרים מה חשוב יותר, יפה. עכשיו ברגע שעשינו מה חשוב יותר, בעצם הגענו למה מחויב ומה אפשרי. זאת אומרת, מה אני חייב שיהיה, מה אפשרי שיהיה, אפשרי שלא יהיה. עכשיו זה הכל באופן יחסי, כי אין בזה דברים מוחלטים. אין משהו שמחויב ואם לא הכדור הארצי חרב. ואין משהו שלא אכפת לו בכלל, אבל באופן יחסי צריך לסדר את הרשימה לפי סדר עדיפויות. מה אני מרגיש שמחויב לי, מה אני מרגיש שפחות מחויב לי. עכשיו, ברגע שיש לך התלבטות כלשהי בתחום כלשהו, מה שאתה צריך לעשות זה בעצם לבדוק עד כמה אתה חושב, אתה צריך לקחת את האופציות. נגיד שיש לך התלבטות, האם לעבור דירה. סתם, זה ההתלבטות שלו. נגיד, האם לעבור דירה, אתה רוצה לתת התלבטות ספציפית? דוגמה? אין לי דוגמה ספציפית. אוקיי, אז אני, הדוגמה שלך די טובה? נגיד, כן. נגיד התלבטות, האם לעבור דירה או לא לעבור דירה? נגיד. מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את שתי האופציות, אם אני אעבור דירה אז, ואם אני לא אעבור דירה אז, ולהתחיל לעשות חישובים בראש. אם תעבור דירה, עד כמה אתה חושב, עד כמה ודאי לך, בסיכוי הסתברות, שהדברים שאתה חייב, שאתה מאוד רוצה שיקרו, שהם יקרו, ועד כמה, לא, ועד כמה ודאי לך שהדברים שאתה בטוח רוצה אותם שהם לא יקרו. בוא נגיד נלך לגבי זוגיות, נניח לדוגמה, אני צריך לבחור זאת או זאת. דוגמה, איך בוחרים? קודם כל עושים רשימה מה אני רוצה מזוגיות, מה אני רוצה שזוגיות ייתן לי. אחד אגיד רוצה דימוי, אחד אגיד רוצה ביטחון כלכלי, אחד אגיד רוצה אהבה, אחד אגיד רוצה חוכמה, אחד, כל אחד יהיה ציפור אחר. אחד אגיד אני רוצה את כולם, אחד אגיד אני לא רוצה, לא משנה. עכשיו, קודם כל תעשה רשימה מה הכי חשוב לך. מה הכי חשוב לך? אם אתה לא יודע, אם אתה לא יודע לעשות את הרשימה הזאת, אתה בבעיה. קודם כל, מה הכי חשוב? עכשיו אתה צריך לבדוק סטטיסטית לפי היגיון שלך, לפי הרציונל. אם אני אהיה איתה, או איתה, או איתה, אוקיי, מה אתה חושב, איפה אתה חושב שיש סיכוי גדול יותר, איפה מחויב יותר, שתשיג את הדברים שמחויבים לך. וכאשר ברור לך מה אתה רוצה יותר, וברור לך איפה יש סיכוי יותר גדול שזה יקרה, לפי זה אתה בעצם מחליט. אתה הבנת את זה? מה הבנת? זה הנוסחה הכללית, איך מחליטים. זה באופן כללי, ככה מחליטים. הבנתי. תן לך להסביר. אני צריך שיהיה לי את הדברים שהם חשובים לי ועקרוניים לי, ואז לפני שאני ניגש להחלטה, אני בודק איפה הם התקיימו והתממשו בסבירות יותר טובה. איפה? בדיוק. ואם בשניהם אתה חושב שזה לא יתממש את הדברים החשובים, אז איך תחליט?
באופן יחסי אתה אומר, אוקיי, הדברים החשובים בכל מקרה אני אצליח להשיג אותם. נגיד שאתה אומר, אוקיי, לא משנה מה, אני בכל מקרה הדבר המרכזי שאני רוצה אותו לא משיג אותו. אז אתה אומר, אוקיי, אז בוא נראה באופן יחסי, כי הרי ברשימה יש רשימה ארוכה של דברים שאתה רוצה, אז איפה גם אם את הרשימה, את הדברים הילדים אני לא אשיג, אבל בוא נראה בקבוצת ביניים, איפה השיג יותר גדול שאני אשיג. בסופו של דבר, אתה צריך ליצור לעצמך מחשבה, פה אני אשיג ככה, פה אני אשיג ככה, מה יותר חשוב לי להשיג. עכשיו, אם בסופו של דבר הגעת למסקנה שזה אותו דבר, או שאין לך ודאות, אז זה כבר לא משנה מה תשיג, תיקח קוביה, תזרוק מה שעשה תעשה, כי זה כבר לא משנה. בהנחה שאתה באמת חושב שזה אותו דבר. איך אני יודע לעשות את הרשימה הזאת? יפה, עכשיו הגענו לשתי השאלות, עכשיו את הרשימה הראשונה? הרשימה, יש לי רשימה שאתה חושב לי. יפה, עכשיו בעצם הגענו לשתי השאלות, לשתי השאלות הפנימיות יותר. קודם כל, הבנו עד כאן? כן. מה אתה הבנת? אם אתה רוצה להחליט משהו, מה כדאי לך לעשות דבר אחד לשני, אז אתה, קודם כל, יש שתי, יש, זה הצטלבות של מחויבים. כן, של כמה אתה רוצה את הדבר, ומה הסיכוי שאתה חושב שתשיג אותו. ואז אתה בודק איפה יש... תבין שסיכוי זה נקרא מחויב. כמה מחויב לי שיקרה את מה שמחויב לי שאני רוצה. כן. מחויב כפול מחויב שווה עושה את הפעולה. עכשיו, בעצם הגענו לשתי השאלות, הבנו? הבנו. עכשיו, בעצם הגענו לשתי השאלות הקשות. שאלה ראשונה, כיצד אני ידע מה מחויב לי? כיצד אני ידע מה אני רוצה יותר? שאלה שנייה, כיצד אני ידע איפה יש סיכוי גדול יותר שאני אשיג את מה שאני יותר רוצה, נכון? וכאן אין תשובות אבסולוטיות. כאילו אנחנו נעשה עוד פעם, תכף ניתן לך את התשובה, כי צריך לתת תשובה כלשהי, אבל גם כשאני אתן לך תשובה, אתה תשאל עוד פעם, ואיך אני בכל זאת אעשה את זה. אבל בוא נתחיל מה... למה? יש אבסולוטיות. למשל, אם אתה רוצה... זה אבסולוטי? זה אבסולוטי? לא, באמת? אני חושב. אם אתה רוצה נניח... אני פשוט יודע את האבסולוטי. אם נניח... אבל אני במקרה יודע את האבסולוטי, הוא אחר. האבסולוטי זה שאין התלבטות בכלל. באופן אבסולוטי אין לך התלבטות. אם בן אדם יחשוב בצורה אבסולוטית מה להחליט, מה זה אומר בצורה אבסולוטית? זאת אומרת שהמוח שלו מנוצל 100%. כאילו 100% משאבי מערכת אתה מנצל, אתה תגיע למסקנה שזה לא משנה מה אתה בוחר, ולא משנה מה הבחירה. כל בחירה, אם אתה תתלבט, ואתה תפעיל 100% מהמוח שלך, אתה לא תבין אפילו מה אתה מתלבט, כי זה יראה לך שזה אותו דבר בכלל. אתה לא תבין מה... אין התלבטות, מישהו יגיד לך את זה או זה, אתה לא תבין מה הוא רוצה, זה אותו דבר בכלל. עוד פעם, המוח של הבן אדם, הוא לא פועל בצורה מוחלטת. הבן אדם לא בבת אחת רואה את כל השיקולים, את כל הפרופורציות, כל הפרספקטיבות. אבל אם בן אדם במוח שלו יגיע למצב שהוא מפעיל את המוח שלו בצורה טוטלית, שהוא לוקח את כל השיקולים בחשבון, את כל האופציות, את כל הווריאציות, את כל ההקשרים, את כל הדברים, הוא יגיע למסקנה שזה לא משנה אם אתה עושה ככה או ככה, תזרוק קובייה ותעשה, ואם לא באת לזרוק קובייה, זה גם סבבה. זה בסופו של תהליך. ואם יודעים את זה, אז גם יותר קל להחליט אחר כך. אז זה פחות משנה לך מה אתה מחליט, אז אתה פחות מתלבט מה להחליט. אוקיי, עכשיו בואו... זה הבנת? אוקיי, גם את זה צריך ללמוד ולהביא אחר. עכשיו בואו... אבל זה יחסי, זה יחסי. בסוף הבחירה היא יחסית. עכשיו... בכל זאת בוחרים? מי? אחרי שאתה יודע את כל השיקולים, זה לא משנה לך. תשובה. אם תבין שזה לא משנה לך, לא יאכפת לך לפי מה בוחרים. אז מי יבחר? אחרי שתבין שזה לא משנה, גם לא יאכפת לך מי יבחר. אני בכלל לא שואלת. אחרי שתבין שזה לא משנה, גם בכלל לא תשאל מי ישאל. טוב, עכשיו בוא נמשיך. אוקיי, אז אמרנו... אתה יודעת, כן. אבל זה לא מחויב. טוב, בסדר. אוקיי. לא, הוא מאכפת, הוא יושב רחוק. זה לא עליו. יש אפשרות להוריד את הטמפרטורה, ויש אפשרות להתקרב לטמפרטורה הנמוכה. איך עושים את זה? שתי אפשרות. מה מחויב? שתי טמפרטורה נמוכה אצלו. מה האופציות? אחד, להנמיך לטמפרטורה, ואז הרשימו של הקור יגיע אליך,
שתיים, שאתה תתקרב לשורש של הכל. תתקרב לשורש של הכל. אבל כשמישהו, להחליף לך מקום. שם קר? יותר. קר מאוד שם, כן. אתה לא רואה איך הוא יושב לפי צורת הישיבה שלו, אתה יכול לדעת. אין לך, אין לך, אתה לא מרוכז. לפי צורת הישיבה, אפשר לדעת. תראה איך הוא יושב שם, תסתכל, תראה איך הוא יושב שם. תראה איך הוא יושב שם, אפילו פה, ותראה איך הוא יושב ככה. מה המסקנה? עוד שני נראים חיפות. כן, אתה לא יודע איך להחליט. אוקיי, טוב, בוא נמשיך. עכשיו, שאלת, אוקיי, בוא תסביר את השאלה שלך עוד פעם. מה בעצם שאלת? בוא תנסה להסביר את השאלה שלך. אחרי שהבנו שכשאני בא לבחור אני צריך איזושהי רשימה של דברים... לפני שאתה בא לבחור. כן. לפני שאני בא לבחור יש לי רשימה של דברים שחשובים. שאלה מתבקשת היא... איך אני מוציא רשימה כזאת? כי יש דברים שנראים מאוד לגיטימיים, ויש דברים שזה עצם ההתלבטות. כאילו, אני אומר, זאת או זאת, זאת היא אהבה, וזאת היא פוזה עם החבר'ה, ואני לא יודע, כאילו, אז אני יודע, הדברים האלה אוכלים אותי מבפנים. אז איך אני יוצר את הרשימה הזו? זאת אומרת, איך מסדרים את הרשימה? נגיד שברשימה יושב לך, אתה גם רוצה... אתה רוצה שני... נגיד שאתה רוצה פוזה עם החבר'ה ואתה רוצה אהבה ומצאת בחורה אחת שיהיה לך הרבה פוזה עם החבר'ה בלי אהבה, בחורה שנייה הרבה אהבה בלי פוזה עם החבר'ה, אתה צריך להחליט. זאת אומרת, איך מסדרים? עכשיו נגיד שיש לך ודאות, פה ודאי לך שיש פוזה עם החבר'ה, פה ודאי לך שיש אהבה, אבל את הרשימה הראשונה לא הצלחת לסדר, נכון? יפה. עכשיו אני אתן לך את התשובה. תראה, אני אשאל לך שאלה, האם יש דברים שאתה חושב כרגע שהם יותר חשובים לך? יש דברים שאתה כן יודע שהם חשובים לך בחיים? יש. אוקיי, אני קודם כל רוצה להסביר את זה ברמה הלוגית, ברמת הנוסחה. אם הוא אומר לי לא, אין דברים שיותר חשובים הם לדברים אחרים, אז מה אני אומר? אבל אם הוא אומר, טוב, תקשיב באופן, אז בסופו של דבר זה שווה, אם זה שווה, תעשה איזו קוביה ונגמר הסיפור. אבל אם אתה אומר לי לא, יש דברים... שהם יותר חשובים לי, אני אומר, אוקיי, אז נגיד, מה נגיד חשוב? נגיד לחיות כמה שיותר, נניח. וזה יותר חשוב מאהבה ויותר חשוב מדימוי חברתי. אז אני אומר, אוקיי, בוא תבדוק, אם אתה רוצה לדעת אם חשוב לך יותר דימוי חברתי או חשוב לך יותר אהבה, אז תבדוק מה משפיע, כי אתה בעצם צריך להחליט עכשיו בין שתי ערכים. כי בדיוק את אותו, בדיוק את אותו נוסחה שנראיתי לך איך לפתור את הדבר הזה, עכשיו תפתור את ההתלבטות, כי בעצם את אותו הדבר נלביש של התלבטות אחרת. יש לך התלבטות, מה חשוב יותר, אהבה או דימוי חברתי נגיד על החבר'ה? איך פותרים את זה? לוקחים רשימה של דברים יותר עקרוניים ובודקים איפה לדעתך תשיג יותר את הדברים היותר חשובים. ואם בסוף התהליך של הבדיקה תגיע למסקנה שהדברים החשובים ביותר אתה תשיג אותם באופן שווה בלי, בפורפור, אז עוד פעם הגענו למסקנה שזה לא משנה. ואם תגיע או שתגיע למסקנה שוואלה, נגיד, אהבה יותר חשובה מדימוי חברתי, ואז במילה זה פתר לך את ההתלבטות הנוספת שהיא תלויה באהבה או דימוי חברתי. אתה הבנת פחות או יותר את הרעיון? זאת נוסחה כללית שמגבישים אותה לכל התלבטות. ואם תגיע למצב של שווה, אז עוד פעם פתרנו את ההתלבטות, כי אם זה שווה אז אין התלבטות, כי זה אותו דבר. זה כמו להגיד לך איזה שקל אתה רוצה את זה או את זה, נגיד זה אותו דבר אז אין התלבטות. אוקיי. מה הבנת אותי? לא. אוקיי, נניח שהבנת אותי, בוא אני אחדד את זה עוד יותר, ברמת הנוסחה אני אחדד את זה עוד יותר. נגיד שהוא אומר, מחויב לי שאני רוצה אהבה, לא מחויב לי דימוי חברתי. נגיד ששני מחויבים לו, אבל הוא לא יודע מה הוא רוצה יותר. והוא רוצה להגיע לוודאותו שאני רוצה יותר את זה, או שאני רוצה יותר את זה, או שהם שווים. כדי לגזור מזה להתלבטות אחרת. מה אנחנו עושים? אנחנו בתוך רשימת המחויבים צריכים לחפש משהו שבעיניו הוא יותר מחויב מאהבה ומדימוי חברתי. שובר שוויון. לא, קודם כל לחפש משהו שהוא מחויב יותר משניהם. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד, מ-1 עד 100, כמה אתה רוצה אהבה? בוא נגיד שיש לנו אהבה מול דימוי. בסדר? כמה אתה רוצה אהבה? אתה לא יכול להגיד 100, אתה גם רוצה דימוי. כמה אתה רוצה דימוי? אתה לא יכול להגיד 100, אתה גם רוצה אהבה. כמה, באיזה עוצמה חשוב לך אהבה בחיים? מ-1 עד 100? נגיד עוצמה 70. 1 עד 70, או 60. 60. באיזה עוצמה חשוב לך דימוי חברתי? 60.
40 רציתי להגיד, כי אם כן אין שאלה, אז עדיף אהבה, נכון? לא, נכון. אבל בוא נניח ששניהם נגיד 60. נגיד, אתה אומר, זה 60 ושימי, אני אומר לך, דרג לי את זה כמה זה חשוב, 5, 1 עד 10, 6, 7, נגיד, נגיד. עכשיו, מה שאני אשאל אותך, זה בעצם, האם יש בחיים שלך דברים שבעיניך חשובים יותר מאהבה ויותר מדימוי חברתי? כאילו, משהו שמחויב יותר משניהם. מה לדוגמה? בריאות. אוקיי, יפה, יפה. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבדוק. איפה אתה חושב שיהיה משהו שיקרב אותך, שייתן לך יותר בריאות? עם דימוי חברתי או עם אהבה? עכשיו, אם תגיע למסקנה שעם אהבה, אז לא, פתרנו את הבעיה, אהבה יותר חשוב, אז המילה נפתור את הבעיה הקודמת. אם תגיע למסקנה שדימוי, אז דימוי, ואם תגיע למסקנה שזה אותו דבר, אז זה אותו דבר. ואם תגיע למסקנה, נגיד לדוגמה, אתה תגיע למסקנה, יכול להיות שהוא יגיע עוד פעם, יכול להיות שהוא יגיע למשהו אחר, יכול להיות שהוא יגיע למסקנה, תראה. דימוי חברתי מקדם אותו לאהבה. סליחה, דימוי חברתי משפר לו את הבריאות, נכון, ואהבה לא משפרת לו את הבריאות, אבל אהבה משפרת לו מחויב אחר בו שחשוב כמו הבריאות. אז עדיין זה שווה. אז לא, אז איך פותרים את זה? אז מחפשים משהו שחשוב יותר משני הראשונים. נגיד שאמרתי לה, מאוד חשוב לבריאות ומאוד חשוב לי ערך עצמי. נגיד, ואתה אומר, אוקיי, דימוי ייתן לי ערך עצמי, אהבה תיתן לי בריאות. אוקיי, אז איך פותרים? אז עכשיו אני אגיד, עכשיו, אז בעצם ההתלבטות בין אהבה לדימוי היא בעצם ההתלבטות בין ערך עצמי לבריאות. אז איך פותרים את השיטה הפנימי יותר? ואני אומר לך, יש משהו שהוא חשוב בעיניך יותר מבריאות ויותר מערך עצמי. אם אתה אומר לי לא, אז הם שווים, שווים, בסדר, זה לא משנה מה תחליט. ואם אתה אומר לי לא, זה משהו שחשוב יותר משניהם. אז מה לדעתך מתוך הבריאות או הערך משפיע על היותר חשוב? ככה, זה כאילו סוג של תהליך כאלה של אלימינציה, זה כמו פונקציה. במחשב, שאתה בונה פונקציה, תכניס שני ערכים, תבדוק קונסטנט, משהו קבוע, ביחס אליו, מה יותר חשוב, לא מצאת, תקרא לפונקציה עצמה, תכניס ערך נוסף. עד שתפתור, אם תגיע ללוק שזה שווה, יש נקודת יציאה, אם תגיע שאין שאלה, וכו' וכו'. עכשיו, אני שאל עוד שלב קדימה. רגע, זה מישהו, יש מישהו שלא הבין, רוצה לשאול משהו? אתה הבנת? אוקיי, הבנת פה בסדר. הוא מנענע עם הרגל שכן. אוקיי. נגיד שאני ניגש להחלטה שאני לא יודע מה היו התוצאות שלה. יפה, עכשיו הגענו לשלב של מה היה התוצאות שלה. יפה, איך עושים את זה? בדיוק באותה צורה. עכשיו השאלה הייתה, עד עכשיו הייתה השאלה איך נדע מה חשוב יותר. עכשיו השאלה היא זה איך נדע מה יקרה. איך אפשר לדעת מה יקרה. התשובה אבסולוטית למה יקרה אי אפשר לדעת כי אי אפשר לדעת. בסדר, עכשיו השאלה היא זה איך לדעת באופן יחסי יותר טוב מה יקרה. נכון? אז איך יודעים מה יקרה, איך צופים את העתיד? אם נגיד אתה אומר אני אבל לא יודע, יקרה ככה או ככה, איך יודעים מה העתיד? מאוד פשוט. מתחילים, מחפשים את המחויב. נגיד שאתה אומר אני לא יודע מה יקרה, יקרה ככה או ככה. אז אני אשאל אותך, יש דברים שאתה בטוח שיקרו? נגיד, בוא תיתן דוגמה, בוא נגיד ניתן דוגמה. הוא רוצה לדעת אם לעבור דירה או לא, נניח, ויש לו התלבטות איפה יהיה יותר שקט מהשכנים. נגיד, הוא אומר, אבל איך אני אדע איפה יהיה? הוא אומר, הכי חשוב לי שקט מהשכנים, הבנו, אבל אני לא יודע איפה יהיה יותר שקט מהשכנים, בדירה הזאת או בדירה הזאת, איך יודעים איפה יהיה יותר שקט מהשכנים? מתחילים קודם כל מדברים, נגיד אני אשאל לך, אוקיי, מה הסיכוי בעיניך שיש שקט מהשכנים פה? 50%, מה הסיכוי פה? 50%, בקיצור לא יודע. אז איך יודעים בכל זאת? אז אני אשאל אותך שאלה כזאת, כמה רמת הוודאות שלך שיהיה שקט מהשכנים בדירה הזאת? 50%. עכשיו אני אשאל אותך, האם יש דברים לגבי הדירה הזאת שיש לך ודאות לגביהם יותר מ-50%? אתה יכול להגיד לי כן, לדוגמה שהיא במקום מבודד, שהיא ככה, שהיא ככה, כאילו, מה הדברים שוודאים לך לגבי הדירה? ואז אני אשאל אותך, איך הדברים שוודאים לך לגבי הדירה, האם הם משפיעים על הדבר שנמצא לך בספק? אם תגיע למסקנה, כן, וואלה, הדבר שאני בטוח לגבי הדירה הזאת הוא שנגיד אין שכנים מעליי, דוגמה, אוקיי, ודאי לי שפה אין שכנים מעליי, ודאי לי שפה יש שכנים מעליי, אוקיי, אז זה מגדיל את ההסתברות שאם יש שכנים שיהיה יותר רעש, נניח, פתרנו אותו שיוון. ואם תגיע למסקנה, ואם תגיד לא, אין שום דבר שוודאי לי, כאילו גם אם תסרוק את כל הדברים שוודאים לך ולא תצליח לגזור מהם שום דבר,
שיגדיל לך את הוודאות לגבי הדבר שיש לך ספק לגביו, אז בעצם עוד פעם הגענו לשווה, ואם הגענו לשווה, אז עוד פעם לא משווה. וכן הלאה וכן הלאה. הבנת את זה? מה אתה הבנת? מה היה המהות של מה שהסברתי? מה המהות? כן הסברתי, הולך לקבל החלטה, אבל יש פה משהו מהותי יותר בהתבוננות. אני, תראו, קודם כל הסברתי לו איך לקבל החלטה. דבר שני, אני גם הסברתי לו איך עד היום הוא קיבל החלטות. כאילו, אני גם הסברתי לו איך לקבל החלטה, אבל בעצם אני גם הסברתי איך אנשים מקבלים החלטה, כי בסופו של דבר ככה אנשים מקבלים החלטה. אני לא המצאתי משהו חדש, אני רק הסברתי לך איך החלטות מתקבלות. אלא מה, שלפעמים אנשים לא עושים את כל הפרמטרים האלה ולכן יוצאים להחלטות משובשות. עכשיו, אם אני אעשה את התהליך הזה עד סופו, מה הוא יגלה? מה מחויב לי שאני רוצה? כלום. מה מחויב לי שיקרה? כלום. מה להחליט? אין שאלה. זה הכל. זאת אומרת, אם אתה תיקח כל רצון, אתה תגיד רגע, אבל זה יותר חשוב וזה יותר חשוב, זה יותר חשוב וזה יותר חשוב, ובסוף תגיע למסקנה, שניהם לא משנים. מה יקרה? זה או זה, הכל יכול לקרות באופן שווה, זה גם לא משנה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, בנוסף לכל מה שהסברתי לו, שאם תסתכלו, תראו שבסופו של דבר, זה משחק שמחויב ואפשרי. כל המנגנון פה עובד על מחויב ואפשרי. מה מחויב לי שיקרה? באופן למען פחות מחויב לי שיקרה, מה מחויב לי שאני רוצה, מה מחויב לי שאני לא רוצה, ומה מחויב לי שאולי אני רוצה. כי יש פה עוד סקאלה, דרך אגב יש פה עוד, אני ארחיב יותר טיפה יותר את מה שאמרתי לו קודם. יש, אמרתי לו תרשום את רשימת הדברים שאתה רוצה, ותסדר אותם לפי מחויב. עכשיו ברשימה הזאת, יש גם את המינוס שלה, יש את הרשימת הדברים שאתה לא רוצה, ותסדר אותם לפי מחויב לי שאני לא רוצה. יש כאילו, תרשום מה אתה רוצה, מה אתה לא רוצה, עכשיו תסדר מה אתה רוצה לפי מחויב אפשרי, מה אתה לא רוצה מחויב אפשרי, ואז בסוף נוצר לך, זה מחויב לי שאני רוצה, זה מחויב לי שאני לא רוצה, כל השאר זה באמצע של אפשרי שכן אפשרי שלא, ועכשיו כשאתה הולך לקבל החלטה, אז אתה אומר, אוקיי, מה מחויב לי שלא יקרה, מה מחויב לי שכן יקרה, ובעצם זה לא רק לפי מחויב שאתה רוצה, זה גם לפי מחויב שאתה לא רוצה. טוב, שאלות על הנושא? שום שאלה לך על הנושא, אתה יודע להחליט את כל ההחלטות? כן. אוקיי, עכשיו מה שנשאר לנו זה לבנות פונקציה בתוכנת מחשב, לשים את זה ברחוב, כל פעם שאתה צריך להחליט החלטה, הוא שואל אותך מה השיקולים שלך, אתה מזין לו את השיקולים, הוא אומר לך מה חשוב לך יותר, ואז יש פונקציה, פשוט מתכנתים את זה, ואז אם הוא אומר לא יודע, אומרים לו תראה, אם אתה לא יודע, אז אין שאלה, כי זה שווה. הוא אומר לא, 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 אבל זה לא שווה. אז אם זה לא שווה, אז יש משהו שאתה רוצה יותר. נכון? כי בעיקרון אפשר לדעת מזה תוכנה. מה שאתה אומר... שכאילו שלא משנה מה תעשי פתח את הדבר, אם תגיד, רגע, אני לא יודע, אתה בטוח שאתה לא יודע? אז אין שאלה, אני אומר כן. אז מה אתה רוצה? אז זה אותו דבר. בעצם... אם תגיד לא, אבל אני לא מרגיש שזה אותו דבר. כי אתה לא באמת חושב שזה אותו דבר, כי אתה לא בטוח. ואתה אומר שאתה עשית בעצם, זה כמו לקחת, כמו לקחת, כמו תהליך עצמו של... אבל מה שיפה בתהליך, שאני בניתי לו את המהלך עד הסוף שלו. מה שיפה בפונקציה שזה עד הסוף שלו, כי אם אתה תעשה את זה עד הסוף אתה תצא מהלופ. ואתה לא לוקח בחשבון פרמטרים שהם לא קשורים... איזה לדוגמה? זיווה, מציאות. זה משפיע על מה שהוא חושב שיקרה. או שזה משפיע על מה שהוא חושב שהוא רוצה, או שזה משפיע על מה שהוא חושב שיקרה. ואת שניהם לקחתי בחשבון. נגיד סביבה, מציאות, לא יודע מה. בסוף זה נכנס להחלטה שלו או דרך מה שהוא חושב שיכול לקרות, או דרך מה שהוא חושב שהוא רוצה שיקרה. ואת שני הפרמטרים האלה לקחנו בחשבון. מה אתה מאוד רוצה שיקרה? מה אתה מאוד חושב שיקרה? במסגרת הרשימה. כן, ברשימה כבר מראש, כדי לדעת מה אתה רוצה, אז לקחנו את הסביבה. זה כבר כדי לדעת מה אתה רוצה, לקחנו את הסביבה. הסביבה גם היא גורמת לך לדעת מה אתה רוצה, וגם היא גורמת לך מה אתה חושב שיקרה. אבל בן אדם צריך להיות ברמת מיקוד מסוימת בשביל... למה שהוא צריך? בשביל לעשות כאילו את הרשימה הזאת. ואם אתה לא במיקוד, אז אתה סופר. במיקוד. ובן אדם, בדרך כלל יש... לא, כי זה נשמע מאוד נחמד, לעשות רשימות והכל, אבל זה לא כזה פשוט. זאת אומרת, לא...
זה לא פשוט. הצודקת, זה לא פשוט. נכון, נכון. אפילו לקחת את כל הפרמטרים. הנה, הנה, דוגמה. מה היא בעצם אומרת? היא בעצם מעלה התלבטות, הרי זה אותו, הרי זה גם ספק. היא אומרת, תראה, אבל לעשות את הרשימה הזאת ולהבין אותה, זה גם כאילו פשוט. עכשיו, מה היא התלבטות שלה? ממה אני מעדיפה לסבול? מזה שאני לא יודעת איך להחליט, או מזה שקשה לי לדעת איך להחליט? אבל זה גם כן התלבטות, את אומרת, תראה, נתח שתי מסלולים, המסלול הזה, את יוצאת מהלופ. אבל קשה לך לעשות אותו, צריך להתאמץ לעשות אותו. וגם לא בטוח במסלול הזה. וגם לא בטוח. למה לא בטוח? ברמה הלוגית בטוח שתצא. למה? אני הסברתי לך עכשיו נוסחה. אתה איש מדעי המחשב, אתה אמור לדעת, יש נוסחה שעובדת. טוב, זה הספק שתמיד קיים. בשכל מחויב שהיא עובדת, לא נכון. לא נכון. בשכל מחויב שהיא עובדת. אני הסברתי לך את הרציונל שלו. זה לא המציאות. אבל ברגש לא. המציאות היא לא עובדת, כי לא עשית אותה אף פעם. אז... יש מישהו פה שם. עד שלא יעשית אותה, לא יודע אם עובדת או לא עובדת. לא, לא. עד שלא תעשה אותה, אתה מבין שהיא תעבוד, אבל עוד לא ראית שהיא עובדת. אתה מבין שאם תכניס את האש היא תשרף, למרות שעוד לא עשית את זה, נכון? כן. איך יכול להיות הבנה? איך לעשות על האש? איך קודם שהיא תשרף? לא, אתה אומר, לא, לא, אני יודע שהיא תשרף. מניסיון של העבר, אה? יפה. אז מניסיון של העבר, אתה מפעיל את חוש הדמיון, ואתה רואה שזה יעבוד. עובדת, עובדת. תבדוק, בהיגיון. תראה, האם אתה צריך לדעת שאם יחתכו לך את היד לא תהיה לך יד? בוא נסביר שהפור בהם יותר גדול. אני נתתי נוסחה. אם עברת את הנוסחה... זה כמו חוקי פיזיקה. אם זה נכון, שיש, אם החוק, אם הצלחת להוכיח שהחוק נכון, אז הוא נכון בכל מקום. אלא אם כן, לא הבנת מה החוק אומר, או לא הבנת את ההיגיון של החוק, אבל אם הבנת את ההיגיון של החוק, אתה בודק מה מחויב לי שאני רוצה, מה מחויב לי שיקרה. מה? מה, החוק מוגבל למקום ולזמן. זה נקרא שהחוק, זה נקרא שהחוק הוא לא חוק. הוא חוק... מה אמרתי בהנחה שהצלחת להוכיח שהחוק נכון? בכל מקום, בכל זמן. כן, אחרת, יפה. אבל פה זה דברים שמחויבים לצאת הגדרתה. אם אתה תבדוק למה הוא רוצה להחליט, הוא רוצה להחליט כדי שיהיה לו טוב עם עצמו. וההגדרה של טוב זה שמה שמחויב לו שירצה, מחויב לו שקורה. זה דברים שנכונים לצאת הגדרתם. זה לא עניין של מקום וזמן. עניין של מצד ההגדרות. עכשיו, מה היא אומרת? היא אומרת שיש לה התלבטות. כי לצאת, יש לה נגיד שהיא מרגישה רע מזה שהיא לא יודעת מה להחליט, היא לא יודעת אם ככה או ככה, ולא חסר דברים. ימין או שמאל. כן. עברה לה מזה, ואז אני אומר לה, טוב, אז בואי תעשי את התהליך ותצאי מהלופ. אבל היא אומרת, כן, אבל גם לעשות את התהליך קשה לי. אז היא עכשיו התלבטות, היא אומרת, מה עדיף לי? עדיף לי לסבול עוד קצת מזה שאני לא יודעת מה להחליט, או... נתחיל על זה. נכון, עכשיו מה אני אומר? עכשיו מה אני אומר? אני אומר שפה, מה אני חושב שעדיף לך להחליט? את התהליך הסופי. כי פה יש תהליך שהוא סופי, שאם תסמי אותו, סיימנו. אבל אם לא תלכים בתהליך הזה סופי, את נמצאת בלופ אין סופי. כי זה כאילו, אתה מעביר התלבטות, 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 זה לא נגמר אף פעם. פה לפחות זה מסתיים בסוף, לפחות סיימנו את המהלך. מצד שני, היא אומרת, אבל אולי אני לא אצליח, אולי אני אתקדם ואני אעצר, אז אולי כבר, ואז אני אסבול עוד יותר, או התסבלתי בדרך, אולי כבר אני אשאר פה. עכשיו, איך היא צריכה להחליט, לדעת אם להתאמץ יותר או פחות, צריכה לבדוק מה היא רוצה. כן, אבל אני לא יודעת מה היא רוצה, אבל לבדוק מה היא רוצה, גם זה מכניס אותה ללופ. אוקיי, אז מה שאני יכול להגיד לך, שאני לא בלופ הזה. זה הכל. טוב, מה אתה רצית להגיד? כן, זה אנחנו כבר עושים. מה אתה רוצה להגיד? שוואנס אתה מסדר את עצמך את הרשימה שאתה רואה שמחויבים אצלך? כן. מה נמצא בראש הרשימה? סי? משהו. יש משהו, לא משנה, יש איזה משהו. לא משנה, כי אם היית יודע מה אני אצא בראש הרשימה, בעצם לא זאת את השאלה שאתה שואל עכשיו. אבל בוא תמשיך את השאלה. תסביר את הגענו. אם היית יודע שבראש הרשימה, מה שהכי חשוב לך זה כלום, אז לא היית שואל את השאלה של אחר כך. בסדר, אבל אתה לא יודע מה שבראש הרשימה. כן. אוקיי. אז יש אנשים נורמליים ברשימה. אה, נורמליים, אוקיי. אתה בגדול נורמלי. לא נורמלי. לא, יש כמה דברים שאנחנו כואבים, זה מעלה. שעכשיו נולדים הם ישר רוצים את זה. לא. הם בחיים מתפתחים איתם, בגלל המחשבות שלהם, בחיים. אז יש להם כל מיני רצונות. נולדים אצל בני אדם, כאילו זה בדיפולט שלהם. שעכשיו נולדים הם רוצים את זה. כן, אהבה ואוכל. ילד איך שהוא נולד הוא ישר רוצה אהבה. הוא גם ישר רוצה אוכל. נכון. אוקיי, אהבה ואוכל.
אהבה ואוכל. אוקיי, אז תמשיך. אז מה שאני אומר, מה שאני אומר, שלקבל החלטה, תפיס סדר לעשות את הרשימה, ואז הדברים יותר ברורים. הבעיה היא שבדרך כלל אנשים, לדעתי, יודעים להחליט, הם נמנעים מזה, כי בתוך תוכה הם יודעים את הרשימה שלהם, אבל קשה להם להתמודד עם זה שלא כל המחויבים הם תואמים להחלטה שהם צריכים כביכול לקבל. נגיד מישהו יודע שצריך לעבור דירה, אבל משהו מפריע לו או שהוא לא בטוח ברשימת המחויבים, או שהוא לא בטוח ברשימה של כמה ההחלטה שלו תשפיע על המחויבים שלו. לא, שהוא בטוח ברשימת המחויבים, אבל עדיין אחד מהמחויבים מפריע לו. הוא רוצה, נגיד, הוא היה רוצה נגיד לשנות אחד מהמחויבים. זאת אומרת, שברגע מחויב, לבטל את אחד מהמחויבים. הוא לא רוצה להודות נניח שהוא נפש. רגע, תחכה. אתה אומר משהו אחר, מחויב לו שהוא רוצה כסף, אבל גם יותר מזה מחויב לו שהוא מעדיף להיפטר מלרצות כסף. לא, אתה אמרת משהו אחר, אתה אמרת מחויב, הוא אומר משהו אחר, הוא אומר לפעמים אתה מסדר את הרשימה של מה שאתה רוצה, ואתה רוצה משהו, אבל אתה גם רוצה להיפטר מזה שאתה רוצה את זה. יפה. מאותו דבר? מהרצון. הוא אומר, אתה חלט את זה? הוא אומר, ולמה הבנתי אותו כל כך מהר? כי דיברתי איתו קודם. בסדר, אני מסביר, כי זה חשיבה מופרעת כזאת. אוקיי, הוא אומר כזה דבר, יש לו רשימה של הדברים שמחויבים לו, שהוא רוצה להשיג, אבל ברשימה הזאת, הוא לא סגור על הרשימה, כי יש גם משהו שכמה שהוא רוצה את הדבר הזה, הוא גם רוצה להיפטר ממנו. הוא כאילו אומר, אני מאוד רוצה שיאהבו אותי, אבל אני מאוד גם רוצה שלא יאהבו אותי. אני מאוד רוצה לרזות, ואני מאוד רוצה להשמיע. נגיד, אם אני מסדר את הרשימה, אז את הראשון, יש לי, אבל אני אגיד, במקום השני, אין לי אותו, לכן הייתי רוצה להיפטר מהמחויב הזה. אם היית רוצה בלב שלם, לא הייתה שאלה. הבעיה היא שעכשיו אתה עוד פעם מספק, כי אתה אומר, רגע, מה אני רוצה יותר, להיפטר מהרצון הזה, או להשיג את הרצון הזה? יפה, אז מה ידענו שואל? אנחנו בספק בשבק, אם באמת היה אחד יותר מהשני, לא הייתה שאלה. מה שהוא אמר, רגע, אני רוצה להסביר את המהות של מה שהוא אמר. מה שהוא אמר שלפעמים ברשימה, בסדר עדיפויות, יש לך שני מחויבים שמנוגדים עוד. כאילו דבר בפוכו. נכון, מנוגדים. זה אוקיי. לא, בסדר, זה עוד אלמנט בסיפור, כי לפעמים אתה רוצה שני דברים שהם הפוכים. אתה גם רוצה לחיות כמה שיותר, ואתה גם מת למות. שני, בו זמנית אתה רוצה. אתה גם רוצה לחיות כמה שיותר, אתה גם רוצה לאכול גלידון דיאטרון. לא, אבל זה לא סותר. למה? לא, ברמה המהותית זה לא סותר, כי תיאורטית אתה יכול לאכול גלידות, לעשות ספורט ולחיות. בסדר? הבן אדם שעובד כל יום בלטעום גלידות, הוא מת? לא, הוא חי, נכון. הוא רק שמן. זה לא נכון? לא. תבדק, לא? את בטוחה שהוא שמן? מניחה. מניחה. קודם כל אמרת שהוא שמן, אז אתה אמרת, לא? אז לא היית בטוחה, אז למה הוא שמן? אתה יודע מה כן, אני בטוחה. אז את טועה. מה זה אתה יודע? לא. עכשיו, תכף תבדקי, תראי, זה לא נכון. אני אלך למפעד. תראי, הוא שטעם גלידות, הוא לא שמן בהכרח. לא, במקרה, גם יכולה לראות בעין. מה, לא ראית אף פעם מישהו שיטה עם גלידות, מה, זה המקצוע שלו? מה, כולם שמנים? לא. מי שמוכר שורה אמר, הוא שמן? לא. אוקיי. כן. איך יכול להיות? רגע, אתם עד מה שאמרנו פה, אנחנו הכנסנו פה רמת מורכבות יותר גדולה לתהליך קבלת החלטות, שלפעמים, ברשימה של הדברים שאתה רוצה שיקרו, יש לך רק שני דברים סותרים שאתה רוצה שיקרו. אתה גם, נגיד, רוצה... לדוגמה, למצוא, נגיד, מישהי רוצה למצוא גבר שיוכל לממן אותה, אבל באותו מידה היא גם רוצה למצוא מישהו שהוא לא יממן אותה, שהיא תרגיש שהיא מממנת את עצמה. זה פה סוג של קונפליקט. יכול להיות סוג של קונפליקט, כאילו אם היא תשיג אותו בגלל מה שיש לו, זה גורם לה לרצות פחות להתאמץ. אז היא אומרת, לא, אז אני רוצה מישהו שיהיה לו פחות, כי אני רוצה להתאמץ. אז זה בעצם מה שאתה בעצם אומר, יש לך התלבטות בתוך הרצונות עצמם, זה כמו מה שהוא אמר, אני קודם לגבי אהבה ודימוי, דוגמה. לא דיברתי בדיוק על זה, זה גם... למה? אבל בעצם מה אתה אמרת? שבתוך רשימת המחויבים יש לך ספק בין שניים. לא, שהראשון יש לך, את השני אין לך, ועדיין זה לא מספק. אתה רוצה להקשיב מה אני אומר עוד פעם, אתה, המהות של מה שאתה אומר,
שיש לך שני ערכים סותרים, תראה, אתה לא בלב שלם רוצה להיפטר מאחד מהערכים ברשימה, כי מי אתה רוצה איתה נפטר, אם זה ברור לך? זאת אומרת שברשימת הרצונות שלך שני רשימות רצונות מנוגדים, גם נכון? זה לא חדש שאומר. כי הוא אומר שאחד יש לו והשני אין לו. זה לא מה שהוא אומר, רגע, לא אכפת לי כלום, זה לא מה שהוא אומר או זה לא מה שאני מבינה? שני ערכים שאחד רוצה אותו והשני לא רוצה אותו, ואז הם... נלחמים ביניהם על המחוז. אז אני מסביר לך שאת זה עצמו צריך לפתור. קודם כל צריך לפתור את ההתלבטות הבסיסית. אתה אמרת משהו אחר. אתה אמרת שאתה יודע שדרך ה-X אתה תשיג את המחויב הראשון שלך, אבל יש לך התלבטות לגבי מחויב נמוך יותר. נכון? אוקיי, אבל מה אני אומר? אני אומר שאתה צריך קודם כל להחליט איזה מחויב אתה רוצה. האם אתה רוצה להיפטר מהמחויב השני, ואז במילה אתה יכול לרצות את הדבר, או שאתה רוצה להישאר עם המחויב, כדי להשיג דבר אחר. להיפטר. אם באמת היית רוצה להיפטר, היית נפטר. אם באמת היית רוצה להיפטר, אז אותו דבר מתאים לך. אתה יודע למה? כי הוא הכי יכול לך להיפטר. אם באמת אתה רוצה להיפטר מהרצון שנוגד את מה שאתה רוצה, אז אדרבה, תיקח את הדבר הזה, כי זה יחליף אותך להיפטר מהרצון. אתה אומר, לא, אבל לא בטוח שאני רוצה להיפטר ממנו, יש לי גם את הרצון למלא אותו. באמת? ולכן אנחנו חוזרים להחליט האם אני רוצה להיפטר או לא. ואיך מחליטים את זה? לפי שאתה צריך לשבת עם עצמך ולבדוק מה המחויבים שלי שלפיהם אני אחליט לדוגמה. מה הכי חשוב לי בחיים שלפיו אני אחליט האם אני רוצה להתאמץ להשיג את הרצון שלי או שאני רוצה להתאמץ להיפטר ממנו? אתה הבנת לגביך? אתה צריך למצוא משהו שהוא אצלך כל כך שאתה עמוק, ואז לבדוק מה אני רוצה יותר, מה ישרת יותר את המחויב, להיפטר מהרצון שלי או למלא את הרצון שלי? אני לא יודע. הוא אומר שיש לו רצון, הוא עכשיו צריך להחליט החלטה אם לקנות משהו. ויש לו רצון מסוים, ויש לו רצון מסוים, יש פעולה שהוא רוצה לעשות. ויש רצון מסוים, והוא בקונפליקט. למה הוא בקונפליקט? כי יש לו רצון מסוים שהוא רוצה, והוא יודע שאם הוא יעשה הוא לא ישיג את הרצון הזה. ובו זמנית, הוא גם רוצה להיפטר מהרצון הזה. Okay. עכשיו, אז אני אומר לו שאם הוא באמת רוצה להיפטר מהרצון הזה, עד רבה, אז תעשה את הפעולה, אבל זה הכרח אותך להיפטר מהרצון הזה. אבל הוא אומר, לא, אבל אני לא בטוח שאני רוצה להיפטר מהרצון הזה, אני לא בטוח אני רוצה להיפטר ממנו, אולי אני צריך להתחשב בו. אז מה צריך לעשות כדי להחליט אם להתחשב ברצון או להחליט שהולכים לכיוון של להיפטר ממנו? אתה צריך לחפש רצון אחר שיותר מחויב אצלך. איזה רלוונטי? תחפש, בסדר עדיפויות שלך, הכי חשוב לי זה להיות מאושר. מה יעשה אותי יותר מאושר? להיפטר מהרצון הזה או להשיג את הרצון הזה? לדוגמה. ולפי זה תכריע, אם תגלה שיעשה אותך יותר מאושר בדרך הזאת, אז תגיד לו, אני מתעקש להשיג את הרצון הזה, ואם תגלה לא, תעשה אותי יותר מאושר להיפטר מהרצון הזה. אז תיפטר מהרצון הזה, ואם אתה לא יודע מה לעשות לך יותר מאושר, אז, עכשיו תהיה כן עם עצמך, האם אתה חושב שיש הסתברות שווה? אם כן, אין שאלה, כי זה שווה. ואם אתה אומר לא, אבל אני חושב שזה... אני לא מבין לך את שאלה. מה? אני לא מבין לך את שאלה.